שלום לכולם, אני מוטי. בנות, אתן בטח מכירות אותי מימי שלישי בקלרה, או מימי רביעי בשלוותה. המועדון, לא בית משוגעים. אני בן 26, ומה מעניין אותי בחיים? חוץ מהמכללה, כמובן, בחורות. בחורות זה סמל סטטי בעולם הזה שלנו, של היחצנים. כשאני שואל את החבר'ה שלי עם כמה בחורות הם היו איתן, הם זורקים לי מספרים כמו 60, 70 בחורות. לשיקו מיום רביעי יש 90 בחורות. וכשאני ככה שואל בחורות עם כמה בנים הם היו, הן אומרות לי 8, 10. וזה הרי לא יכול להיות שיחצן יום רביעי משקר, כן? הוא של יום רביעי. ואני יודע מה תגידו לי, שיש את התיאוריה הזאת שבחורה אומרת מספר, אז צריך לחלק אותו ב2 או ב3. ב3. אני אתן לכם דוגמה. פגשתי בקלרה בחורה אש, ולא בזמן פצועות, בשעות החמות, ליד הבר המרכזי. באתי, הוצאתי לה צ'ייסר טובי מהכרטיסי שתייה שלי, שיחקתי אותה שותף, קיצר, הביאה לי את המספר. יצאנו. עכשיו בדייט, היא מספרת לי, היה לי אקס אחד, איזה 2, 3 ריבאונדים. אמרתי לעצמי, מוטי, זאת בחורה להביא לאמא, כזאת שלא כל העיר חרשה. אתה עושה את הסבב שלום עם ברחוב, פוגשים איזה מישהו, היא נותנת לו נשיקה, הוא מסתכל עליך בחיוך, ואתה יודע, הוא עשה אותה בשירותים של הווליו. מה זה השקעתי בה? נתתי לה כמה משפטי פיתוי מהספר שלי. אגב, סטס אומן פיתוי, ספר מומלץ. קיצר, עשיתי לה את כל הפלאבות, והיא ידעה את מרדכי. את, שהיה לך אקס אחד ועוד איזה 2, 3 ריבאונדים. עלייך נאמר הביטוי, יודעת לעשות שמיניות באוויר. אחים שלי, היא עשתה 8 פיזית עם הגוף. פה, ולא 8 של כיתה א'. 8 של המורה. זאתי, אני אומר לכם, היה לה יותר ריבאונדים מסופו במשחק נגד סקציית נס ציונה. אבל מילה שאצל גברים זה לא ככה. אנחנו לא חרושים, גברת, אנחנו הטרקטור. ולמה זה כל כך מעצבן אותי? כי הבחורות הטובות כבר אין בעיר הזאת. זה דור מקולקל, דור זבל אלה. ואז מה קורה? לבחורים הטובים, האיכותיים, כבר לא נשאר. אבל פייר, החלום שלי הוא למצוא אהבה. בחורה טובה כזאת, כמו נטלי דדון, כן? שהיא גם חכמה, היא גם מתוקה, בחורה של תואר שני, בחורה להביא לאמא. והיא ממש לא פקצת קלרה, היא הולכת לדרים. אבל תכלס, אם יום אחד אני מצליח להביא את נטלי, שהיא תגיד בכניסה שהיא דרך מוטי סחי, אני אהיה הגבר של הצוות, ואז הם יאהבו אותי, ואז אני אוהב אותם. טוב, אחים על מלא, עד כאן הווי-בלוג הראשון שלי. אם נהניתם, יירשמו כעוקבים לצ'אנל שלי. אני רוצה לראות את כולכם ביום שלישי, מסיבת טירוף בקלרה, בליין של מוטי כמובן, כניסה חינם למי שאומר אני דרך מוטי סחי, ואת המשפט, הכנתי את הכבד. עד כאן חברים שלי, peace in.